למה זה לא מתחיל? אתה רוצה להתחיל? סבבה. אז סטארט גיים. תשחק של 4 פיקסלים. 4 פיקסלים. קל. קל. חבל קל מדי. ששילמנו כסף. תקפוץ. ככה? תקפוץ פעמיים? לא, תקפצי עכשיו. לא. עכשיו את צריכה להציל אותי. תפסי איך? למעלה. תמתמת. תפסי למעלה. הופה. הופה. לא, תקפוץ כבר, יאללה. רגע. תקפצתי? תקפצי למפתח? לא, נראה לי אתה צריך פה. זה הזה ששם. מה? 3, 2, 1. וואי. וואי. רגע. צריך עוד פעם. צד שני, שמאל. פאק. אומייגאד. שוב. הופה. איך אני מביאה אותך איתי? רגע, עכשיו. לא. יש דילי. יש דילי בכניסה. כנסי כבר. למעלה. רגע. זה המשחק קשה. אוקיי. הופה. אוקיי. תוריד לי את זה מהראש. כי זה לא ציפית שזה יקרה. הגיוני, את לא? יכולה לקפוץ עם זה? אוקיי, תעברי את קודם. אז זה עליי. זוזי, קפצי. הנה, תקפוץ איתי ביחד. 3, 4. תלכי לשם, תלכי לכיוון הסכנה. בסדר. לכיוון הסכנה. רגע. קח את המפתח. כן, אתה יודע. כן, אתה מסוגל. תיכנס. איך זה אצלך? אני הולך כמו אתיופית עם הקדים על הראש. קל, איזי. תזוז כבר. אוף. פוק. אוי. עוד אחד. אוי, לא. באטל רם. פאק. די! עוד אחד, תן לו. אחרון חביב. עוד אחד. וואו, כמה רציות. עוד אחד. עוד אחד. אומייגאד. הופה. בוא כבר. תיכנס. נסיים את המשחק ב4 שלבים. אוקיי. 7 אנשים? רגע. מטומטם אינפנטיל. אוי. לכי. כפתור. מעניין מה הכפתור המצחיק האדום הזה עושה. כפתור למקום השני? הופה. אוי. אפשר להגיע למקפצה ההיא. פאק, אני עיוורת. לחצתי על משהו, אני לא יודעת על מה. יא בן. מה יקרה אם אני אעשה? מעניין מה שקורה פה. לא, אתה צריך להמשיך ללחוץ על הכפתור. יש פה עוד כפתור, שנייה. רגע, יש פה מלא כפתורים. רגע, אני לוחצת על מלא כפתורים, תני. איך מגיעים לכפתור הקצרים הזה? פאק. איך מגיעים אליו? איזה כפתור? זה שבאמצע פה. לחצתי עליו כבר. לא, יש פה אחד מתחתנו, בתוך הבניין. כי בוא תראה. זה ככה, הופה. וזה. לא, אבל תסתכלי מעליי. נו,
פתחתי את ה... מה, אתה מפגר? אז תגידי. מה, חכי אני רגע. גרוע? מה, אין לך עיניים? חכי רגע על העסק. על העסק. לא, לא. שאני חוזרת מפה עכשיו. זרי על הסכנה, זרי על הסכנה שם. רגע, אתה מלחיץ אותי. אוי, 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 אוי. אוי, אוי, אוי. מאיפה הבאת את המפתח המצחיק הזה? בוא כבר. קליר. זה הלבל הכי קשה שהיה לנו. כל העולם Cleared קליפ. all world one. דאם, כל העולם נקי. הופה. אוי ואבוי. תעברי לחבל. אוי אוי אוי. אוי ואבוי. יש לי הרגשה שאנחנו נסיים את המשחק הזה היום. אני- אוי. אפשר לחנוק אותו? לא. אנחנו תשאול. זה חילזון רעיל, מה זה החרא הזה? בסדר. הסנורלקס הקטן הזה. תעלה לי על הראש, כן? מטומטם. אוקיי, זה מהר יותר. יא בן זונה. מה? יפ תוויומה. עושים פה דאבל ג'אמפ, אוקיי. יש פה דאבל ג'אמפ? יש... כאילו, אני קופץ לך על הראש, קפצי. 3, 4... אני לא יכול לקפוץ. 3, 4... 3, 4... יפ, תוויומה. 3, 4... נו. תקפוץ איתי. רגע. אני באוויר. רגע. אוקיי. המשכי. יופי. אוקיי, זה אינטנסיבי קצת. לך אחורה, אתה תלך אחורה, אני אפול. למה זה לא שומר? פה קופצים ביחד. הופ. חכה רגע. כן, דאבל סויסייד. כן. זה לגמרי פוקס של החיים, יש לנו בעיות מוטוריות קשות. זהו, זה עד לפה הוא מביא אותי? חצי דרך. חצי דרך. אומייגאד. איזה קושי. זה אינטנסיבי. איזה קושי. פיק או נו פיק. Don't touch. אוי. what the fuck? אסור לגעת אחד בשני. בוא לפה. תלך איך עושים את זה? תלך הצידה, אל תיגע בי. אוקיי. מה זה מים? אוי. פאק. אוי, זה קרח. אוי, רטוב. אוי, אתה יכול לחכות רגע? אל תיגע בי, שנינו צריכים ללחוץ. אוי, לא, זה מחליק. זה קצת. אוקיי. דווי, זהו, סיימנו. אל תיגע בי. בוא כבר. אוקיי, חבל עוד פעם. מעניין. רגע, יצא לחוץ אתה... לא עשינו את השלב הזה כבר. לא. תלכי לקצה לא. ותקפצי. בזמן שאתה מושך אותי למטה. כן. זה לא עובד. 3, 4. לא עשינו את הלבל הזה כבר. לא. רגע, אתה מלחיץ את הזולת. תעמדי על האוויר, יופי. יופי. אוקיי. אוי, מעולה, זה מעולה. כן. רגע, את צריכה את הכפתורים, לא? לא נראה לי. או שלא. לא נראה לי.
אולי אחר כך. אוקיי. לא צריך את הכפתורים, פאקדם. מהמם. ספידרן! או! לא, יא בן זונה. יא בן זונה. די, אוי, סורי. אובססיבית. סורי, הייתי בטוחה שאני יותר קרובה ללבנה עכשיו. זהו, אל תיגע בי. זה ורוד, רק אני יכולה לגעת. אוי, איך עושים את זה? אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז. תן לי לקפוץ מעליך, אל תזוז. ראית את הפיקסלים שלנו? פאק, טוב, אין ברירה. יופי. אוי. אוקיי. בלפף. זה הכותל. אוי, לא. איך עושים את זה? קפוץ. לואי. לואי אומרת לך. אוי, עם בציל. לך. רדי מטומטמת. מה זה, מאוורר? מה זה הלואו קוסט הזה של המאוורר? איך עושה? מה זה? מה אני עושה פה? אתה צריך אותי רגע. פאק. בוא לפה. כן? עכשיו הבנו. זוז. לא, עכשיו הבנתי, לא. קל. הראינו לו מה זה. דיסטנס. וואלה, עולם 2, קדימה. עולם 3, קדימה. זה משחק כאוטי. למה אנחנו בצל? למה אנחנו... אוקיי. בלי שום הוראות. אני חוזר תמיד. שתלך. פה. תעמוד פה, יא בן זון. אולי כדי שאני אעמוד עליך. שתי פיקסלים ימינה. אני חושבת שאני צריכה לעמוד לך על הראש. חכה רגע. אוקיי, גו. אני אוכלת חינם פה. יופי. מה עכשיו? רגע. מחשבות טובות. איי. מה אתה עושה? עולים למעלה. בוא, אין אור? יש אור במדרגות? צ'ק פוינט. על הראש? אוקיי. קפץ באוויר עכשיו, בסדר. כן. אוי. זה ספידרן. נייס. אומייגאד. איזה חרות. איך אני אמורה להימנע מהאור הזה, תגיד לי? להישאר איפה שהמפתח, אוקיי. זה בסדר אם אני עומדת לך על הראש? לא. אומייגאד. למה עמדת לי על הפינה הימנית? הנה, אני בשמאלית, בסדר לך? אוי, son of a bitch. יופי. רוצי. על העיניים. מה אתה עושה? העסק. תכנס כפה. קליר. יאללה, על העסק, דווי. זה שוב העסק הזה. שוב העסק הזה. אוי, יש לי להתכופף? מה עכשיו? אוי, תקרב אליי. אוקיי. טוב, שיעשו את כל העבודה פשוט. פאק.
אני צריך לעמוד לך על העסק. על העיניים. זוז קצת! זוז! טיפש. עכשיו תעמוד לי על הרס. אוי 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 אוי! אוי אוי אוי! שמישהו יעמוד איפשהו! על הרס! על הרס בן עמק! זוז! דחוף אותך. בסדר. מעולה. ותתכונן להדריפ הצידה, להדריפ הצידה! כל כבוד. טוב, תעשו את כל העבודה בשבילנו. קליר. מה זה? מה אני רואה פה? תסתובבי אליי. תלחצי משהו ארוך. הרווח. משהו ארוך? what the fuck? אוקיי. נו, על העסק, על... תודה ששחררת את זה. אוי, דווי, מה? מה עושים פה? תחזיק אותי. אוי, אל תחזיק אותי. מה עושים פה, אחי? אני לא יודעת. קודם כל... כמעט קרה אסון, תשחרר. אני שחררתי. רגע. מה עושים? זה מהאלה. על העסק. על הזיפט! שחרר. אתה מפיל אותה. שחררי. רגע. שיט, רגע. מתי? איך עושים את זה? עכשיו! מה? איך? רגע. מה? אנחנו צריכים ללחוץ. קודם כל... תפצי. נדיר. יפים. חכה שנייה. אולי... רגע. תעמדי פה. תעמדי ליד. אם אני מחזיק. אוקיי. אחד באוויר, אוקיי. סבבה. תפצי. בוא. זה ממש באוויר. זה ממש באוויר. אומייגאד. עסק. פאק, יש פה עוד שיט. וואי, דוויומת. דוויומת. רגע, גם את זה אנחנו צריכים להיות בפינה. בעונש. תסתכל לי בעיניים. יופי. לעסק. אוי, סטופיד. לא החזקת. אני לא... יופי. עכשיו, את תהיי פה באוויר. לא לחצתי. סמק. כל הארבע פיקסלים אתה לא יכול לתפוס? לא, היה לי לגים. תפסיק לתפוס. יגוש של חרא. עכשיו את קופצת, אני נשאר. אוי לא. עכשיו, מה? אי אפשר להישאר, אוקיי. פתאום זה נהיה מעניין, תן לי. תכבד, תן לי. אוקיי, זה בסדר. אוף, זה פליגל. אוקיי, על הצד הכי זה. רגע, תפילתי. תכבד, למה? ככה. הבנתי, כי אתה רואה למה? את צריכה להחזיק אותי. כן. לא, את צריכה להחזיק אותי כן. מהמם, יופי. עכשיו, את צריכה להחזיק אותי. שחרר אותי, אני לא יכולה לתפוס אותך. יפה. למה אתה תופס אותי אבל? כספת. אוקיי. זה היה לי חכם. קצת בעיות שליטה יש לך שמה. בוא.
דחפתי, תתחנן. על הקצקץ. על העיניים. תראה, תן לי. בוא. כן. לא כזה מסובך. איזה קושי. זוזי כבר. remember. זה הולך להיות... אוי ואבוי. זה להיעלם. מה עושים? אתה זוכר איך זה היה? לא? אני גם לא. זה נראה לי למטה? מה? איך אני יש לנו זמן גם, פאק. איפה הקום... מה אתה עושה? פיניש. סבבה. אוקיי. עוד משהו? אפס. אוקיי. אני... הקוביה מאחוריי ואני ברמפה השנייה. אתה למעלה והרמפה מולי. והקוביה שלך ברמפה מולי. סבא? גאד. יאללה, איזי. יאללה, על העיניים. סוסי. שים שם. כאן? עכשיו יש... כן, תפיל אותה אליי. אתה לא יכול להפיל עליי. זה הטבע שלי. זוז! אתה תלך למקום שלך כבר. פאק. בבקשה. מהתחלה. פאק. בבקשה. מעניין אם זה מחשיב אותך. לא, היית צריך... וואו, ממש ככה. מה מונע ממני פשוט לקחת תמונה? צלם תמונה. תנדרי צילמת את זה עכשיו. לא. אוקיי, אני בפינה בעונש על הקצה. החום של... איפה אני? אני למעלה. הוורוד שלי מולך ואני בפינה בעונש. סבא, איזי. לך לחום שלך מהצד ימין. לא, מצד ימין. איפה שלך? מולך היה, פה. שלך למטה, כן. תעמדי על זה רגע. אוקיי. לא, איך אני אמור לדחוף את זה עכשיו? לא. ככה זה בסדר, נו. פה? יכלת לדחוף את זה, כן. פיניש. בבקשה, תעביר אותנו. בבקשה. אוקיי. נראה לי שמתי את הקוביה במיקום המושלם. יותר מהבגרות, נודד. הופה! לא, עוד פעם! לא, קח את המפתח, אחי. מה? עוד פעם? למה התעצבנת ככה? מה עוד פעם? לא צריך מועד בית, עברתי כבר, לא. אין להם שום בושה, עוד פעם! נלחצתי, לא עושים דברים כאלה.